באתי על הראש, ממי קיבלתי על הראש? מי מהשופטים החילוניים שלא יודעים דף אחד גמרא? שום דבר לא מעניין עם אחים שלהם, כל החוקות הגויים וכל, מה הם יודעים? לא מתקרבים לכסולם של, של הרבנים שלנו. אבל אני צריך לפחד מהם? לא צריך לפחד מהם, תגורו פני איש. קטעתי פסק דין שצריך את זה, אבל הם הפכו את הכל, מה נעשה? אנחנו עושים את שלנו, מה שאנחנו יכולים. צערנו הרב, לא הכל בידינו. עשינו לשנות את הדברים, לא הצלחנו, כל מיני דברים, לא הצלחנו. כל מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו עושים. לכן אני אברך את הרב זבדיה.